זה גלכטרי, גלכטרי. כמו הזקן הזה שבא לכזה בין פושט, ואומר לבחורה הזאת, את חושבת מזה שאת צוחקת הוא יגדל? מה לעשות, מה לעשות? בא אישה אחת לרופא ואומר, דוקטור, עד לפני שלושה שבועות הבעל שלי היה בסדר, ועכשיו, כלום. אויס, גורנישט. אומר לגברת, בבקשה, מה את נותנת לו לאכול? גברת, הוא קיבל, אנחנו תקחי את הבוי חלר, הוא קיבל איזה בטנום כזה, ואני עושה לו דיאטה. מה את נותנת? זאת אומרת, בבוקר הוא מקבל סלט תפוחי אדמה, בצהריים הוא מקבל פירה, ובערב הוא מקבל לטקס תפוחי אדמה. אומר לגברת, מקרוכמן עומד צווארון, אבל לא כזה. הגברת עושה ככה, כנראה שיש לך ניסיון בזה, אה? והנה יושב איזה ציורונת וצוחקת מזה, את לא צריכה לצחוק, אנחנו צוחקים, זה לך לא צריך לקרות. אי, זה דבר כזה. נהדר, נהדר. טוב. כמה טוב להיות בן 20. שיר שתרגמו מאנגלית לעברית. נפתלי בסמן כתב. פגשתי זקן ביום סתיו אפרורי, ישב ומלמל לעצמו, ואני אז צעיר מחייק לעצמי, איך סיפר מה מעיג לליבו. לנשים הוא אמר לא ירדוף עוד צמלות, לא ראשן של בנות יסובב, הכל כבר נגמר, אין כבר מה לעשות, אך לזכור נשכחות עוד אוהב. היכן הם אותם הימים? חלפו חיש מהר, לא חוזרים. הכל תם, אבל בלילות עוד חולמים, כמה טוב שוב להיות בן 20. היכן הם אותם הימים? חלפו חיש מהר, לא חוזרים. הכל תם, אבל בלילות עוד חולמים, כמה טוב שוב להיות בן 20. בוא ננסה את זה. היכן הם אותם הימים? חלפו חיש מהר, חלפו חיש מהר, לא חוזרים. הכל תם, הכל תם, אבל בלילות עוד חולמים, כמה טוב שוב להיות בן 20. צדק הזקן, כך הוכיחו שנים, גם אני כבר זקן זו הימים. כמו אז כך היום, צעירים לא יודעים, לא תמיד נשארים בני 20. אפשר לשמוע אתכם? היכן הם אותם הימים? חולפים חש מהר, לא חוזרים. הכל תם, אבל בלילות עוד חולמים, כמה טוב שוב להיות בן 20. אפשר לשמוע אתכם בבקשה? היכן הם אותם הימים? חלפו חיש מהר, לא חוזרים. הכל תם, אבל בלילות עוד חולמים, כמה טוב שוב להיות בן 20. היכן הם אותם הימים? חלפו חיש מהר, לא חוזרים. הכל תם, אבל בלילות עוד חולמים, כמה טוב שוב להיות בן 20. כמה טוב שוב להיות בן 20. חולמים, חולמים, חולמים ונרדמים. סליחה, אבל התוכנית בתוך הפסנתר, מוכרח לשאול אותה. כן, וזה מובן מביא אותנו הימים היפים והמרגשים
הנושא הזה של אהבה, וזה מביא אותנו מעכשיו עד סוף התוכנית, ועוד מעט היא תיגמר. יש לכם עוד קצת סבלנות? כן. טוב מאוד, בסדר. לא, יש לנו זמן עד שתיים. לא, לא, עוד מעט. לא, הנושא הזה של היא והוא, ואני יכול להגיד לכם, גם כאן יש שוני גדול, אם אני יושב לפעמים בפינגווין או באקסורדוס באיזשהו מקום, ואני מסתכל על זוגות צעירים, אני קצת לא מבינים, או שאין להם מה לדבר, או שהם כבר ברוגז אחת עם השני, אני לא יודע, זה... את כבר נשואה? לא? בת כמה? מותר לי לדעת? 25. זה אפשר? 25. יופי. אני שאלתי פעם מישהו, מה אתה כל כך עליז? הוא אמר, לאשתי יש יום הולדת, שאלתי בת כמה, הוא אמר, כמו כל שנה. את יכולה רק להגיד, 25, תגידי, 25, זה נפלא. לא, לא נפלא? עוד לא? עוד לא גילית את כל הדברים? יבוא, יבוא, סבלנות מדלה. טוב. בקיצור רב, שהנושא הזה של היא והוא ונהדר. וחבר'ה מתחתנים והיו לא יודעים בעצם למה, כן? אני פעם שאלתי בחורה, תגידי בבקשה, למה את התגרשת? היא אמרה, לא רציתי להיות יותר לבדי. תקשיבי, כן. או ששואלים אחת, תגידי בבקשה, איך נגמרו הקילושים שלך? היא אמרה, בסדר גמור, בסדר גמור, בסדר גמור. הכל הסתדר טוב. שאלתי, מה הסתדר? היא אמרה, ככה, זה בסדר. האוטו אצלו, הילדים אצלי, הכסף אצל העורך דין. זה בסדר או לא? צ'וארי, הכל בסדר? כן, עורכי דין זה גם כן נושא פנטסטי, יש לנו רופאים ויש לנו עורכי דינים, זה בסדר גמור. אז ככה אפשר לספר על הנושא הזה של היא והוא והוא והיא. ויש לי שיר נפלא שאני תרגמתי בעצמי, והוא גם כן של אותו הגבר שמצאתי באמריקה, ג'ורג' ברנס שמו, והוא מספר, הוא מספר על בחורה שנמאס לה, היא פשוט מאוד נשבר לה, היא לא רצתה להיות יותר, היה נמאס לה. והיא רצתה להתגרש. והוא נתן לה, כל השנים נתן לה כל מיני מתנות. אתם מכירים את זה שגבר בא הביתה מתנה? אתם מכירים את זה, כן? לא, זה לא רע, אבל זה פשוט מאוד משמם, כי תמיד אותו דבר ולא יודעים מה לקנות. אל תקני בנו כאן, מה לקנות? מה לקנות, תגידי בבקשה? מה קונים לאישה אחרי 30 שנה נישואים? מה אפשר? בבקשה? יהלום, עוד יהלום, נוח השתיים, לא בסדר. כן, אתם מכירים את זה, שיית אחת אומרת לשנייה, בעלך מת, היא אמרה, כן. שמעתי שהוא השאיר לך כסף בשביל אבן, היא אמרה, כן, בבקשה. לא, לא, זה קשה, מה קונים? מה קונים? אני לא יודע, אתם מכירים את זה, שני חבר'ה נפגשים, ואחת כל כך עצוב, הוא אומר, למה אתה כל כך עצוב? הוא אומר, יש מה, צרות עם האישה. יש צרות, הוא אומר, לכולנו יש צרות עם האישה. מה מיוחד? מה מייחס? וכן, אתה לא יודע. היא כועסת, כל פעם כועסת, אתה אשם, אתה אשם. זה השעמום בנישואים, אתה מביא פרחים. בוודאי, כל יום שישי אני מביא פרחים, אומר, אתה רואה, זאת השקיעה, משמם, למה כל יום שישי? למה לא באמצע השבוע? תפתיע אותה. תבוא באמצע השבוע הביתה בפרחים, תפתיע אותה, שיהיה פה משהו לא כל כך נדוש. וכך הוא עושה, בא באמצע השבוע, ביום רביעי הוא בא הביתה עם זר פרחים. לא פותח עם המפתח, אלא רוצה להפתיע אותה, מצלצל, עומד בפרחים. יום רביעי. היא פותחת עם סינור, אל תשאלו, לא מסורקת, הידיים ככה מלאות קמח, היא רואה אותו ביום, אמצע שבוע, יום רביעי, לעמוד ככה עם זה פרופים, וזה היה עוד חסר לי. זה בדיוק ככה, לילד יש חום, העוגה לא עלתה לי ואתה בא לי באמצע שבוע שיכור הביתה, אידיוט. מה תעשה עם אנשים? וחס וחליל, חס וחליל, לא... ראש השנה, לבוא הביתה בלי מתנה, קטסטרופה. קרה לכם פעם דבר כזה? לבוא הביתה בחג בלי מתנה, וזה ככה קרה, ודווקא כאן בנהריה. אחד שכח, ראש השנה היה והוא שכח לקנות מתנה כבר שעה 2:30 אחרי הצהריים, זאת אומרת בצהריים, הוא רץ והוא מחפש עוד איזשהו מקום פתוח שהוא יכול לקנות איזושהי מתנה והכל כבר סגור, חוץ מאיזה פרפומריה קטנה. ושם כבר רוצים להוריד את הז'לוזי, והוא עוד ככה נכנס, אומר, תציל אותי, אני לא יכול ללכת הביתה, אשתי איננו לי משהו, זה אין חק, החק הלך אם אני לא מצליח אותי. הוא בא לחנות, אומר, אדוני, אל תתבלבל את המוח,
כולם כבר הלכו, אין לי זמן בשבילך, ואתה חושב שאני אעשה התפתות. בקיצור רב, הוא כל כך מבקש, כל כך מבקש, שבא לחנות ומבקש שתעשה מהר, והוא מציע לו כל מיני דברים, שם לו על השולחן, וזה גדול, וזה ביוקר, וזה גדול, וזה ביוקר, וזה ככה זה הולך, ובסוף הוא בוחר איזה סבוניה מפלסטיק. 7 שקל. זה, הוא אומר, אני לוקח לאשתי. הוא עוטף לו את זה ושם לו למעלה פרזרבטיב. אומר הקליינט, תסלח לי, אבל את זה אני לא הזמנתי. לא ביקשתי את זה. לא אומר בעל החנות, זאת מתנה ממני, שלא יבלט עוד קליינט כמוך. אוי. בבקשה. אז היא החליטה שהיא עוזבת אותו. והיא משאירה לו מכתב. את כל המתנות שלי נתת, אני בעונג רב כאן משאירה. כל התינופת שבו אתה תמיד פגעת, שתקתי עד היום ללא מילה. מפח ומזכוכית היא הטבעת, שבה אותי קידשת בחופה. הסכום שבכתובה לי אז הקצבת, הירה ברוק ועס את פרצופך. ככה היא כתבה לו, שימו לב. מיל פרווה שכה אני רציתי, קנית לי אחר מיד שנייה. זאת רק פרוות חתול אני גיליתי, תתאים רק לגיבנת של אמך. ככה היא כתבה, כן. שימו לב את הסוף, היא כתבה משהו. חשבון פתוח יש עוד לרוקח, מאז שהזדקקתי לגלולה, צריך גם לשלם עוד למנתח, על הזוועה שהוא קרא למתיחה. חביבי, דף חדש אני פותחת, רוצה לשכוח את החול וגם אותך. אז שיהיה לך גם טיפה של נחת, תיקח חביבי גלולה ותרגע. הכל אשר אני איתי לוקחת זה הילד, כי הילד לא קיבלתי ממך. לא, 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 ממך. בדיחה מוזיקלית היינו רוצים לעשות, ואני רוצה לבקש באמת, אבל לא הרבה, אלא קצת לבקש סליחה מאלה שלא מבינים יידיש. אני מקווה שמותר לי. אבל אתם תהנו, אני יודע שאתם תהנו מכיוון שהעניין הזה, זאת בדיחה מוזיקלית. ואנחנו כאן רוצים להציג לכם משהו שעוד אף אחד לא עשה בצורה הזאת. אני כתבתי את זה, הרכבתי את זה, ביימתי את זה, אני מקווה שזה ימצא חן בעיניכם. אנחנו נציג לכם עכשיו את My Fair Lady, ביידיש. וזה הולך ככה. חושה ואוילם. אתם מבינים קצת יידיש? חושה ואוילם. די טרופה ודכניצטר און שפילן המיוזיקל. ווס הייסט המוזיק דרמה? המייסלה ומכן לחנה ומכן ויינן. זה סדרצל פן המדלה פן המשפוחה ווס די מאמה שו נישט מרן דר ולט. Der Tate ist ein Schickernick, in sie neber steht auf dem Gasse mit Verkäufen Blümelech, zu hoben ein Stückchen Bräut zu essen. Geschrieben ist die meiste Worte für einen Menschen mit dem Namen Berele. Der medimische Katafelze, Berele? Na? Wer? Lo Katzenenzo. לא, ברלה, יש גם קצנן, זה לא. מי כתב את זה? אתם יודעים את זה. בבקשה? לא, ברנהר שור, הייסטוס ברלה אוקס, אוף יידיש. דוסס ברלה אוקס. מהת גמיינטס וגשריבן גבורן פין, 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 פין דם גרויסטן אנדן אנגלנדה, פין דם גרויסטן, בי הייסט הרי... שקספירי, יו, שקספירי. Shakespeare, ob es er nicht Emmes gewinnen. Shakespeare ist solche gewinnen, Engländer. Er hat gelebt in Stratford, doch hat er gelebt, ein paar Gruppen hat man ihn in Tel Aviv in der Habime.
Aus Aleise wird spielen Marine, den schickeren Taten will ich spielen, in der Orchester ist 12 Menschen, das heißt 10 Männer in eine Frau. Die 10 Männer sind in dem Meloim gebliebene Frau. Karabat, Armikaveshete, nu, my fair lady, in Yiddish, wenn ich alle gelotten kann, Shake a Spirit, der Natschow, Premiera Olamit. רגע, אני אסדר רק את שני המיקרופונים. מאסטרינה הקריים. Machen kein Fenster, trinken ein Gläserlein.
С тобо? Доктор Липник. Доктор, образован из них генерик. Вайсмир. Кушой. Ред Мишкинсах. Ред Судерзах. Бистофор Лит. Кушой. Зокмир Нишцу. Гимелелет. Бистобашер. Кушой. Зинкмир Ниш фон Глокен, Велька Клинген, Эргесбайн. Lernt mir herum. Ach, schaut die Zeit. Was die Sternen winken zu der Weltgesunderheit. Hast du mich lieb? Bin ich gerät? Sucht in dein Blick, liegt in mein Blick. Hab schon Gnick. Komm schon, komm schon. Renn nicht zu viel wegen Gefühl. Auf dir, komm zu mir. Red nicht in Sach, red zu der Sach, bist du verliebt, komm schon. Sieht mir nicht zu viel umwert, bist du beschert, komm schon. Sieht mir nicht im Glocken, welcher Sinn mir gesandt, nennt mich herum, mal schaut die Zeit. Der Weg ist unter Heid, hast du mich lieb, bin ich gerät. Sieg in dein Blick, leg in mein Glück, hab schon Glück, komm schon, komm schon. Red nicht zu viel, wegen Gefühl, lass nicht mein Warten auf dich. Sot Gott uns hent gegeben für die Arbeit. Wir sollen schwitzen, harvenen und schieren. Sot Gott uns hent gegeben für die Arbeit. No. Was ist Maslis voran? Was ist Maslis voran? Hore miteinander für dir. Was ist Maslis? Was ist Maslis? Hore miteinander für dir. Soll Gott was schaffen, Schnaps zu machen, freilich. Sollst nicht Cholile schickern gehen im Gas. Soll Gott was schaffen, Schnaps zu machen, freilich. No. Aus des Maslis vorhand, aus des Maslis vorhand, ist du gestern ein wie in der Fass. Aus dem Maslis, aus dem Maslis, ist er allemal im Gurgel nass. Und wer nicht will, ich soll nicht schicken. Aber wer es schickert, weiß, was Kind im Maschke heißt. Es hat Gott verschaffen, Freuen vergeheben. Der Mann soll fühlen sich heimisch in der Heim. Sollt Gott was schaffen, freuen vor die Kippe. No, aus des Maslis verhan, aus des Maslis verhan, gieste dir an Nitze euch Donding. Aus dem Maslis, aus dem Maslis, in aus dem Maslis, hast du euch Glück. Aus dem Maslis, aus dem Maslis, entläuft das Weib und kommt nicht mehr zurück. Es kommt das Schuchen, beten sollst du geben. Erbetus heißt er, nötig sich in den. Also kommt das Schuchen, beten sollst du geben. Aus des Maslis verhan, aus des Maslis verhan, trefft er dich kein Mal nicht in der Heim. Aus des Maslis, aus des Maslis, trefft er dich kein Mal nicht in der Heim. Und wer es gibt nicht, der ist ein Rosche. Und wer es ja gibt, wa kommt es nicht zurück. Die Welt ist voll mit freilichen Kapzonen.
sei oben Pläne, Grüße und Naschir. Die Welt ist voll mit freilichen Kapzonen. Aus des Maslis voran, aus des Maslis voran, wird der Katzen euch in Tamula gewirr. Aus dem Maslis, aus dem Maslis, wird der Katzen euch in Tamula gewirr. Aus dem Maslis, aus dem Maslis, wird der Katzen euch in Tamula gewirr. Klapp mit mir, aus dem Maslis, aus dem Maslis. Wer der Katzenmolche Tammola Gewirr singt aus dem Aslas, aus dem Aslas, ob er käme und trefft er sich bei mir. Ihr werdet mir öfter mehr nicht sein. Gießt doch, wo so